כן, מורן, שלום. באמת, שומרי והבטחה זה משהו שמאוד מקובל בארצנו, מאוד חשוב, אבל נראה שבאמת בבית ספר לאומנות, חברה ותרבות של מכללת ספיר, המצב מאוד מאוד שונה. בואו נראה קודם כל את הכתבה שהכנו. הגעתם לכלוב של ספיר, כאן אנחנו, זה המתחם של אומנות, ולנו אין שומר. ברוכים הבאים לבית הספר לאומנות, חברה ותרבות, השייך למכללה האקדמית ספיר. הכניסה חופשית. אין מי ששומר, הדלתות, השערים פתוחים, כל אחד יכול להיכנס ולצאת. במכללה הגדולה שמעבר לגשר יש הבטחה, יש שומרים, אבל אצל האחות הקטנה שמעבר לכביש בה לומדים כ-150 סטודנטים, הכניסה פרוצה כבר כחודשיים. ברגע שהעבירו את המשרדים של ספירטק, שזה המרכז ללימודי חוץ של המכללה, ואת בית הספר לאומנות השאירו כאן, וזהו, ואז הסירו כל אחריות. את יודעת למה גידרו אתכם? לתת לנו ביטחון. במקום השומר. הוציאו את השומר, כי אין מי שישלם לו, וגידרו אותנו באיזה גדר מצחיקה שהשערים שלה פתוחים כל הזמן. הוא פתוח תמיד, מהבוקר עד שאנחנו מסיימות ללמוד. והנה השער השני, הוא גם פתוח במהלך כל היום. הסטודנטים והסגל שואלים עצמם, איפה הכסף? יש סעיף בתשלום שלנו שהוא הבטחה, ולא מבטחים אותנו. התשובה ברורה, המכללה חסכה בשומר, אז הבטחה באלף אין, אבל הבטחות בהי דווקא יש להעביר את הלימודים לתוך שערי המכללה הגדולה והמאובטחת. אני כבר מאוד ותיקה פה במכללה וגם באזור, ואני יודעת שתוכניות, עד שהן מתממשות, זה עניין של הרבה שנים. שכתבנו ועשינו והלכנו ואף אחד לא מתייחס ולאף אחד לא אכפת. בינתיים, הבודקה של השומר תישאר נטושה, כמו גם תחושת הביטחון במקום. חשופים, מוזנחים, מופקרים, מה שבא לכם.